זה אחד מהעיקרי אמונה, שלוש עשר עיקרים של אמונה זה, שעד ברוך הוא מעניש רשעים, שלם שכר טוב לצדיקים, מי שמאמין בזה יש לו עולם הבא, מי שלא מאמין אין עולם הבא, וכמו שאמרנו שעד ברוך הוא, סורת המשפט שלו, שאם יש איזה צדיק שיש לו 100 מיליארד מצוות, רק עברה אחת. הוא לא אומר, יש לו 100 מיליארד, לוותר על העברה הזאת, לא נעניש אותו, לא ככה. הגברה בקידושין דף לבית ת' אומר, הוא מסתכל על הצדיק הזה כאילו שרף את כל התורה כולה, ולכן אין מה לוותר. שרף את כל התורה כולה, ולכן מיד צריך להעניש אותו על העברה שעבר. גם להפך, רשע, שיש לו 100 מיליארד עבירות, יש לו רק מצווה אחת, תהיה מצווה אחת, הוא לא אומר 100 מיליארד עבירות, בכל זאת אני אתן לו שכר מה שעשה, לא, לוותר, לא ככה. ברוך הוא רואה באדם הזה כאילו שרף, כאילו קיים כל התורה כולה, אם קיים כל התורה כולה, לא מגיע לו שכר, נותן שכרו, אחר כך מעניש אותו. ולכן אדם צריך לדעת שאין ביטורים, ברוך הוא, אין ביטורים, ברוך הוא לא מבטר, ברוך הוא לא בטרן. אם אדם, אלא מה, ברוך הוא, מעריך אפו בגובל שלו, מעריך אפו, ברוך הוא לא מיד מעניש, מעריך אפו, אחר כך גובל שלו. וגם ביום הדין למעלה, ברוך הוא לא מבטר אפילו על מיליגרם של עוונות, מיליגרם עוון, לא מבטר. מקבל עונש על זה כדי שיהיה מוכן ללכת לגן עדן. ולכן, האמונה הזאת צריכים לחזק את האמונה הזאת, שזהו יסוד יראת שמיים. ומה שאפשר לדבר על פה אנוכי זה שיש בזה כאן, יש בכל, והפה הנוכרי, המנהג הפה הנוכרי, כאילו חס ושלום מרמים את הקדוש ברוך הוא, חס ושלום. ברוך הוא, ברוך הוא רצה, סיבה, ברוך הוא רצה שאשת איש לחסות את שערות שלה, למה? כי שערות שלה זה 70% מהיופי של האישה, זה תלוי בשערות, ולכן צריכה לחסות את שערות כדי למנוע את אפשרות של עבירה, למנוע את זה. אז ברוך הוא, אנשים מה אומרים? נשים, מה אומרות? נשים, ריבונו של עולם, סיבית לחסות שערות, הנה אני מחסות שערות, עשיתי שערה, הכל מחוסה. אז אני עשיתי מה שסיבית, וגם הרווחתי שיופי של השערות שלי כמה וכמה. זה לא מרמה את ברכו, זה לא רמאות, זה מרמה את ברכו, כאילו חס שלום, זה לא להסתנות על הקדוש ברוך הוא, מה, הוא אומר ככה, אין דבר, אני עושה, גם שגם מקיים מה שהוא אמר, וגם היופי פי כמה וכמה. זה להסתנות, זה להסתנות על הקדוש ברוך הוא, להסתנות ורמאות על הקדוש ברוך הוא, חס ושלום. על זה כבר יש הרבה עונש. פעם, לפני בערך 45 שנה, 40 שנה, רבי ישראל אבי חצירא עליו השלום, שמכונה בשם בבא סאלי עליו השלום, אחד מנכדותיו התחילה לכסות שערותיה בפה נוכרית. בעלה הוכיח אותה, דיבר איתה, לא, אל תעשי ככה, זה אסור, זה לא צניעות. כל מה שאמר, לא שמע. יש הרבה נשים עושות כך.
بايت البابسالي أبارش كاخ بكاخ أحد نخدا هي يتحلى لخلصو تعرضا بفانو خريب البابسالي رب صلو بكش كل أناشيم شه بشبحة بنوت كلوت نخلوت كلام تبونا לבית שלו. ישב עם הרבנית שלו ואמר להם כמה זה חמור, כמה זה נגד צניעות, נגד קדושה, כמה מכשולים גורמים. אמר להם, מה אתם חושבים? אתם מרמים את ברוך הוא? אתם מרמים את ברוך הוא? מצד אחד, כן, מכסה את הראש. ברוך הוא ציווה לחסות שערות, מכסה, מה יש בזה? מצד שני, עושה דבר כזה שהיופי של השערות היא פי כמה וכמה. תדעו לכם, כל אישה שלובשת של פאה נוכרית מכינה לעצמה חומר גלם שישרפו אותה בגיהינום. כוח עבר, נגמר. טוב, יצאו כולם, הנכדה הזאת אמר בעלה, מה יש? מה, וכי כמה זה פעם אוכלית, כמה שקל? 200 גרם, 50 גרם, פחות? מה, זה קצת שרף, נגמר. תכף שאמרה את זה, קיבלה עם כאב ראש נורא, נורא בעיות. הלכה, השתמשה בכדורים, כל מה שעשתה, לא, כאב ראש לא עוזב אותה. הטעות של האישה הזאת היא שחשבה שלוקחים את ה-250 גרם של הפה הנוכרית וזה עושים לה חומר גלם, לשרוף חומר דלק, חומר דלק לשרוף אותה בגלם והיא לא ידעת על כל שנייה 250 גרם, על כל שנייה במשך שעה 3,000 600 3,600 כפול 250. אם זה בשנה, עשרות, מאות טונות. וזה, מה שזה חשבה בטעות, שרק פעם אחת, זה לא פעם אחת, כל שנייה עושים חשבון. עד שהלכו אצל בבא סאלי עליו השלום והיא הבטיחה הבטחה גמורה שמכאן ואילך לא לובשת את זה וזורקת את הפה הנוכרית לזבל ולכן שברוך הוא ייתן לה רפואה מיד הכאב ראש מסתלק נגמר ולכן כל אחד יעשה חשבון שלו, חשבון נפש שלו זה כדאי תסבול כל כך גיהינם, מה זה גיהינם? אומר הרמב"ן, רבנו משה בר נחמן עליו השלום, כותב ששעה אחת גיהינם יותר קשה מאשר אדם יסבול 70 שנה ישראל יום. ישראל יום זה ישראלים נוראים שלא יכולים לתאר את זה. 70 שנה יסבול, שעה גיהינם יותר גרוע מזה, יותר חמור, יותר קשה, יותר שורג יותר, עינוי יותר גדול. אז בשביל מה? בשביל מה אדם יעשה לעצמו סוף מכאיב ונורא כזה, בשביל מה? בשביל נהיה יותר יפה, זה טוב שאנשים מסתכלים לאישה הזאת, זה טוב, זה יפה, זה צנוע, זה מביא עולם הבא ולגן עדן, מה? ולכן כל אחד יעשה חשבון שלו ו... כמה שאפשר, ימהר לסלק את זה. השם שומע.